בשביל ללמוד מרחוק ובשביל להתעסק במצב הזה צריך להיות כלים בשביל זה. כמוני יש הרבה משפחות שאפילו אין להם אפילו מחשב אחד בשביל שילדים ללמדו. אני שם את הדגש על המטר הכי פשוט שיש, מחשב לכל ילד. כולם נמצאים כבר עמוק בתוך הקורונה והדבר הזה שנקרא למידה מרחוק, ועבור רוב התלמידים וההורים העסק די זורם. יש לפחות מחשב אחד לכל תלמיד, יש הורים מעורבים. שאלה מה קורה אצל תלמידים בחברה הבדואית למשל, שעבורם הלמידה מרחוק היא סוג של חלום מרחוק. אנשים מרגישים חרדה ומרגישים לחץ, איך בכלל פתאום הם אמורים ללמד בבית ואיך אפשר להבין את הכלים הטכנולוגיים, איך להתמודד איתם. אם מדברים על ילדים, עשרות אלפי ילדים שהם בלי מחשבים, איך הם יתמודדו עם הבעיה, עם עשרות אלפי בתים שהם בלי חשמל, שיש ארבע ילדים וחמישה ילדים שהם נמצאים בבית ספר ויש לבית הזה מקסימום מחשב אחד. הממוצע הוא בין 5 ל-6 ילדים במשפחה, ואם בכלל יש אז מחשב על 6 או 7 ילדים, זה כמעט לא סביר לנושא של לימוד מרחוק. ביישובים המוכרים יש סימנים ואחוזים קטנים ללמידה מרחוק. כי יש להם תשתיות, בוא נגיד שם, של וי-פיי, יש להם קצת מחשבים, הם פחות או יותר מסתדרים, אבל הם עוד לא הגיעו למצב כזה שלכל תלמיד יש מחשב. ביישובים הבלתי מוכרים זה קטסטרופה. באמצעים דלים מאוד, מנסים להסתדר, להעביר את היום שלהם עם הילדים, ואחוז גבוה שהם לא משתמשים בטכנולוגיה הזאת. אוכלוסייה הבדואית שבנגב מונה כיום למעלה מ-250 אלף נפש, שגרים ביישובים מוכרים וב-35 כפרים בלתי מוכרים, כאלה שהמדינה לא מכירה בקיומם ולא מספקת להם תשתיות כמו מים, כבישים, חשמל, וגרים בהם 100 אלף ילדים בגילי גן ועד כיתה י' ב' שנמצאים תחת חוק חינוך חובה. נשאל את השאלה האם בתנאים כאלה ניתן בכלל לקיים למידה מרחוק או אפילו לפנטז על זה? יש הרבה פנאי והרבה תסכול והרבה אי ודאות שכמו שכל החברה בישראל מתמודדת איתה, אך על אחת כמה וכמה האוכלוסייה הבדואית שבעצם המסגרות והתשתיות אינן קיימות בה. יש ילדים שאומרים, אני בכלל לא מצליח להבין שהמורה עומד ליד הלוח ממרחק מטר ממני, איך אני אבין עכשיו מרחוק? ומה עם האמהות שהן בכלל לא יודעות מה לעשות? מורים שונים מציפים להם את הטלפון במטלות ודרישות, תינוק ביד, עבודה. זה לא מספיק שהממשלה מקבלת החלטות ואוכף את זה. בלי תשתיות, בלי משאבים, בלי מחשבים, בלי אנשי מקצוע, היא באמת פקציה. אתה צריך לדאוג לאנשים במצוקות, ומלא בחברה הבדואית אנשים כאלה. זו הזדמנות שאנשים יגידו, המדינה לא זרקה אותנו למים. אני מדבר שאנשים מרגישים את עצמם וחיים את זה, זה הרגשה. ואם אתה מסתובב עם הרגשה כזו, אתה בן אדם מסוכן. על פי הנתונים של עמותת השחר החדש לשנת 2019, 76% מהתלמידים הבדואים חיים בעוני. השאלה המתבקשת היא מה צריך לעשות כדי להציל את המצב. איך אפשר לייצר בהקדם תשתית הולמת ללמידה מרחוק? גם עבור התלמידים הבדואים. עכשיו, דקה לפני שיהיה מאוחר מדי. צריך להכניס את המדינה, שתמצא לפחות ביישובים הבלתי מוכרים פתרון עם חברות הסוללר
שיהיה להם אינטרנט תוך יום יומיים. צריך להחזיר את הפרויקט מחשב לכל ילד כדי למנע ממחסור מחשבים וציוד לימודי בתוך הבתים, במיוחד בחברה הבדואית. צריך לתמוך, לעזור ולכוון ולהכשיר את ההורים כדי לאפשר אווירה של למידה בתוך הבית, כדי להרגיע אותם ולא להרגיש לחוצים. ובאמת להציל אותנו ממצב של הילדים שהם יושבים ולא לומדים איך שצריך ומה שצריך. ואני בטוח שהדבר הזה והפער הזה נמצא פער מאוד גדול מרהט לקריית גת. ערכנו ופתחנו קו חירום ספציפי נגיש לאוכלוסייה הבדואית, שבעצם עונה על הסבר ועונה לשאלות של התושבים ואנשים שמתקשרים בפניות של זכויות או מפנים אותם לגורמים מקצועיים, או לחלופין עוזרים להם בדאגות היומיומיות, ולחלופין אנחנו מנסים גם בהחלט לעזור כמה שניתן, לאפשר גם פעילות כמו לא פורמלית לילדים בצורה כזאת או אחרת, דרך הכוונה של האמהות, מה אפשר לעשות, או לתת להם כל מיני סוגים של עזרה בהעלות של הילדים בתוך המסגרת הביתית שקיימים בה. ובינתיים, עד שימצא פתרון לבעיית הלימודים הרחוק בחברה הבדואית, אם בכלל ימצא כזה, יש עדיין מי שהצליחו למצחק את המצב ולהפוך אותו לסיטואציה קומית, כזו שתעשה קצת טוב בנשמה. הצורך להגיע לזכויות עובדים היום הוא ברור לכל אחד ואחת פה. וגם בתהליכים שהיציאה מהמשבר הזה, ככל שהם יימשכו וככל הנראה הם יהיו ארוכים וקשים וכואבים. ולהצליח לעקוב ולזהות אחרי דפוסי העסקה פוגעניים שמתחילים להיווצר וייווצרו ביתר שאת ביציאה מהמשבר הזה. החלטנו לגייס את עצמנו למשימה שאנחנו רואים בה משימה לאומית ממדרגה ראשונה, להנגיש מזון ומוצרי היגיינה לעשרות אלפי קשישים נזקקים, כדי שהם יוכלו להישאר בבית לפחות למשך 90 יום הקרובים, לא יאלצו לצאת החוצה לקנות מזון או מוצרי היגיינה, ואז להסתכן בתחלואה, חלילה גם בתמותה וגם במעמסה גדולה מדי על מערכת הבריאות. בעיניי זה דבר שנותן לנו כוח במשימה שבעצם מממשת את הערבות ההדדית והסולידריות בחברה הישראלית. הערכים הללו יהיו הבסיס של החוסן החברתי שאנחנו כל כך זקוקים. הבעיה שלנו בכפרים הלא מוכרים שאין חדרי ביטור, כי בקושי אנחנו מוצאים חדרים לישון שם, ובגלל ההריסות המסיביות של המדינה בשנים האחרונות, אז באמת אין. כי אתה צריך הרבה תנאים, אתה צריך שירותים, אתה צריך מטבח, אתה לא צריך להיות במגע עם אף אחד. אין מרפאות בכפרים הלא מוכרים, אין להם מים זורמים, אז הוא לא יכול כל חצי שעה, כל שעה, לשטוף את הידיים, לשטוף את הבנים במים יקרים מאוד גם בשבילו. קוב מים עולה ל-80 שקל בשביל שיגיע עד יגיע לבית. והתנאים הפיזיים בכפרים האלה הם לא מאפשרים באמת לבצע את כל ההוראות שמשרד הבריאות נותן ומבקש. ההצעה שלנו, אם המדינה רוצה באמת ללחם בנגיף הזה ולעזור לכל האזרחים, צריך גם כן לחבר כל הכפרים במים, שזה לא לוקח הרבה זמן, שתציב חדרים ניידים בתוך הכפרים האלה, וכשיעבור המשבר הזה, תיקח אותם בחזרה. בשבוע הראשון של המשבר, היה מלא שיחות זום, כל הארגונים ניסו לחשוב ביחד מה יהיה, איך מתארגנים, מה עושים. ובתוך כל שיחת זום נוצרו גם חיבורים וקשרים או שהם היו והתנתקו ועכשיו חזרו, או שקשרים חדשים. כמו שהמשבר הזה מביא אותנו להבנה שכולנו בני אדם, ואין הפרדה פה, לא על בסיס גזע, דת או מין, גם לא בגבול, אני מאמינה שזה יחזיר את הכוח לאזרחים. החיבור בין אנשים והקהילה
הוא כוח כל כך משמעותי כדי לעשות פה שינוי. חג חירות שמח, הכי, הכי, עכשיו חשוב להגיד שזה חג חירות. ורמדאן כרים, אנחנו ג'יין על רמדאן כמאן. مرحبا كيف مرحبا פאדי עבדאללה ת'אבת הוא צלם עזתי שקיבל הכרה בינלאומית בזכות עבודותיו המרהיבות והמדהימות. פאדי יספר על איך זה מרגיש להיות אמן בינלאומי כלוא בעזה. صباح عليكم. واو قلنا صباح الخير يا الله. هاي الكاميرا شو شفنا صور منا. فادي احكي لنا عن البداية. في انا قرأ الجملة اللي فيها انت قلت سمعت الشطر تبع الكاميرا. احكي لنا عن هاي اللحظة. يعني بعد تخرجت من التربية الفنية كنا طالعين في رحلة رسامين وحسيت في راجل جنبي مسك الكاميرا وعمل بالشكل هذا بالضبط هيك. فلما ضغط على زر الشتر حسيت انه في حد داخلي اندار عليه دلو مية. تمام. لما اندار عليه دلو مية فمثل المارد صحي هيك ورفع المية وانه بفكر بده يعمل اشي. بعت لناس كان ما مش كتير بغزة متواجد. بعت لناس انه جيبولي من الامارات جيبولي. وانطلقت طبعا انطلقت اجوب كل الشوارع. كان في هيك عمل صورة معينة او مشروع بعرفش اللي هيك كان مهم كان علامة على صعيد شخصي وعلامة على صعيد مهني. في صورة كتير انتشرت الطفلة الصغيرة اللي ماسكة بإيدها الكتب اللي بتصرخ. شفتيها يمكن شفتيها. هاي صورة منتشرة على مستوى العالم جدا. لكن في ناس أخذوها بشكل مغلوط. ومن هنا أنا يعني بقول إنه هاي الصورة إلي مصور فادي ثابت. حكونا من سوريا وحكونا من العراق وحكونا من أفغانستان وانتشرت بطريقة رهيبة جدا. لكن أنا كنت ماخذ على نفسي عهد ما بدي أحكي عن قصة البنت هاي. لكن بالآخر اضطريت اني احكي على قصة البنت هاي انه كان في قصف مدفع جنب بيتهم وهي مع الخوف انا كنت بامشي جنب الشارع هي طلعت بالشارع ومع الخوف تخيلي مش ماخذة معها سندويش مش ماخذة معها ملابسها ماخذة معها ربما كتبها وكتب اخوتها والصغار ماخذة مجموعة من الكتب وشاردة من القصف المدفعي. أنا بعتبر هذه الصورة هي أيقونة للحق في التعلم الحق في الحياة. فادي اختار إنه يصور وجوه أطفال اللي فيش فيها دم فيش فيها أكل فيش فيها أشلاء رغم إنه أنت قبل شوي كمان أنت حكيت عن الأشلاء. فسؤالي هو ليه كان هذا الاختيار؟ لكن أنا أخذت لنفسي منحة أسلوب خاص إني أصور وجوه الأطفال البريئة المحرومة نوصل فكرتهم للعالم من خلال عيونهم. وأخذت العيون الملونة عشان أقول للعالم إنه مش بس ألمانيا وبريطانيا والنمسا والنرويج اللي فيها عيون ملونة وماخذ حقوقها لكن ابن غزة المسكين الطفل ابن غزة اللي مش بلاقي يأكل ولا يشرب ومحاصر منوصل رسالة من خلال عيونهم الملونة والبريئة إنه غزة كمان ما تناموا عنها فيها عيون حلوة وفيها أطفال حلوين لكن الفقر شوية شوية خرمش وجوههم وكأني بتعرفي شوية رجاء بحكي وكأني بحكي إنه إحنا نفسنا نعيش. تخيلي أنا 40 سنة عايش ما شفتش يوم بدون احتلال. أنت فاهم إنه الإشي الوحيد اللي جاي عبالي أقول لك يا أنت منفعش تضلك محبوس أنت منفعش تضل محبوس. الأولاد اللي هن تقريبا مركز مش بس مركز التصوير تبعك فادي هم انت منشغل فيهم صح؟ مشغول بالأولاد. والشعور هاد تبع انه بتصور هاي الطفولة وهاي الحالة
الإنسانية تحت الإصرار. كيف بتحس وأنت بتصورهم؟ أنا مرة كتبت بوست على فيسبوك إنه أنا محتاج حصانة نفسية. حصانة نفسية ليه؟ لأنه في الآخر أنا إنسان بس يعني زيهم بعيش الضغوط وبعيش الواقع، لكن أنا رسالتي صادقة، ولأنه رسالتي صادقة كثير بتنهد، كثير صارت تجيني التنهيد هاي، مش قادر أخذ نفس. متخيلة؟ مش قادر أخذ نفس. ليش؟ لأنه الألم أنا بعيشه كمصور. إنجاز تحت كل اللي أنت بتحكي عنه. أهم إنجاز إنه أنا رغم كل هذا، رغم إنه ملايين من المصورين الأحرار بالعالم بيقدموا لجوائز، كان شباب غزة دائما لهم حضور الأوائل. تخيلي. على فكرة تعال نحكي عن الجوائز شوية. كم من جائزة أخذت؟ أنا فحصت ما فيش جائزة في العالم العربي إلا أنت أخذتها. قبل شهور أخذت جائزة من بلجيكا اسمها جائزة السيدة إنسانية، بيقدموها يعني كنت أنا وناصر اللحام وسناء موسى وثلاثة جبران، في اثنين من غزة كمان السنة هاي أخذنا هاي بيعطوها على عمل إنساني أنت بتقدمه. أنا أخذت على الفوتوغرافيا، إشي كبير على مستوى العالم إنه بيعطوك تمثال السيدة إنسانية، وإحنا مش عايشين، إحنا مش عايشين في الإنسانية. تخيل إنه أنت شو كيف يعني التناقض. أنا بيجيني فرص إني بدي أسافر، بدي أطلع، بدي أوصل فكرتي، بلاقي الدنيا مسكرة بوشي، كيف بدي أطلع يعني؟ أقول لك أنا استلمت جوائز كثير، كان نفسي إني أطلع على المنصة وأتوج كإنسان محترم، لابس قرافة وبدلة وحاطط عطر ورش عطر بدل ما هو بالعرق، هل شايفة كيف بالعرق والقرف اللي إحنا فيه؟ تمام؟ لكن أنا أضل أتحصر بحسرتي عشان الاحتلال، وعشان الجندي، بس ارجع خلاص، عشان الجندي اللي حامل الحديده وواقف وبيمنعني بيقول لي لا انت من غزه روح للبيت. شو هذا الشعور فادي؟ بس انا نفسي اطلع امثل، انا نفسي اقف جنب صوري عشان احكي القصه، عشان احكي قصه الاطفال. لو ما اي واحد بده يتكلم عن ثاني ما حيحكي نفس القصه اللي انا عشتها وعايشتها وشفتها. اصعب شعور هو الشعور بانه لا تستطيع فعل شيء، فهو ألم وهو حزن وإلى آخره إلى آخره، بس هو كمان شعور بأنه أنا لا حول لي ولا قوة في تغيير الوضع إلا يمكن بالأشياء البسيطة اللي أنا بعملها. والتقاطع بيننا أنه أنت فلسطينية تمام وأنا فلسطيني، تمام أنت فلسطينية وأنا فلسطيني، لكن ليش ابن غزة الفلسطيني بيدفع بالغالي، بيدفع بالدم وبيدفع بالأشلاء وبيدفع بالموت، وانت فلسطينيه ما بتدفعي نفس الثمن، وكل الفلسطينيين في كل العالم ما بيدفعوا الثمن زي اللي بيدفعوا ابن غزه، لانه بيدفع من اللحم الحي، زي ما بنقول بيدفع من اللحم الحي. يعني انا فنان وانا مصور وانا بنقل حاله انسانيه حلوه جدا، لكن ما بقدرش اعزل حالي عن الواقع، انا بيتمرس علي قهر. مصور بهذا الحجم اللي انت فيه اليوم شخصيا ومهنيا فادي، بشو بتحلم ولا بتحلمش؟ لا بحلم طبعا، بحلم اني الف في العالم كله واوصل رساله الاطفال هذول، رساله اطفال غزه، رساله الحريه ورساله السلام. بحلم اني اعمل معارض في كل العالم اوصل رساله الاطفال هذول، لانه رسالتهم صادقه. لما انت تشوف صورهم، تشوف عيونهم، تشوف الامهم، تشوف احلام بسيطه، احلام صغيره. المطلب الاول انه احنا من حقنا كفلسطينيين اتهجرنا من بلادنا انه احنا نرجع على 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 بلادنا. بعرفش مش حل سياسي، بس انا حقي اني ما ضلش عايش في غزه، انا بدي ارجع على بئر السبع اللي هي ارضي وارض جدادي واللي حكوا لي عنها جدادي وغير كثير بدهم يرجعوا على بلادهم. بنشوف حل سياسي، احنا شوف حل سياسي، حل اقتصادي، ما بعرف كيف، بس احنا حقنا اني انا اشوفك من غير ما 100 جندي يوقفني واتساءل وبدأ يطلع لي ورقه تصريح والله ما يطلع لي. من حقي انه انت صديقي اجي اشوفك، انا ان في بلاد كل انتم عايشين فيها، من حقي اشوف الناصره واشوف ياسا واشوف حيفا واشوف
اشوف اللد، ومن حقي اشوف الخضيره والعفونه، من حقي ان اشوف اذا احنا محاصرين راح نوصلها عن طريق الفيسبوك وعن طريق تويتر وعن طريق الانستغرام، وراح نفتح شبابيك ونوافذ من بيت من بين الجدران المكسره ومن بين القصف ومن فوق البيوت المدمره. احنا عندنا فوق البيوت المدمره حطوا فرق موسيقيه وغنوا للحب وللحريه وللسلام، لما يلاقوا حل الانسان للناس يعني. اسمع، في كمان اكمل اسالك كثير، بس انا بتخيل قلت كل الشغلات. شكرا كثير. شكرا لك كثير، يسعد قلبك. شكرا لك، شكرا للمصور اللي تعب معنا تحمل. الله يعطيك العافيه. يعطيك انت العافيه بهذا الحم قعدت. يسعدك، يعطيك العافيه، موفقه دائما. يعطيك العافيه فادي، يسلموا كثير عن جد، شكرا جزيلا. يعطيك العافيه. לפני יומיים פאדי סיפר לי שהצליח לצאת מעזה למצרים ומשם ללבנון על מנת להציג את עבודותיו. פאדי ימשיך לספר את סיפורם של ילדי עזה. אנחנו נפגש בשיחה הבאה. בספרו קהילות מדומיינות מתאר בנדיקט אנדרסון את קברי החייל האלמוני כסמל רב עוצמה של הלאומיות המודרנית. גם אצלנו, הזיכרון והשכול בשירות האתוס הישראלי. בתי העלמין הצבאיים שמתמלאים בעשרות אלפי מבקרים מהווים כהן בתי כנסת של הישראליות, אך תרבות השכול שתמיד הייתה מדורת השבט נסדקה בשנים האחרונות. עם השנים אתה חייב להתמודד לבד, ומאותם ציוו לנו את החיים, אנחנו חייבים לשרוד ולהמשיך לחיות כמה שיותר. ציוו לנו את החיים, מה אתה מקשה אם ציוו לנו את החיים? הם היו שמחים היום לחיות איתנו, ואנחנו לא רצינו את זה. רק מישהו עשה טעות, אז תבואו תבקשו סליחה. נמאס מהקלישאות האלה, מה אתם רוצים לנקות את המצפון שלכם שאתם אומרים, הם במותם ציוו לנו את החיים? דמם שנשפך על רגבי אדמה, מרווה את הארץ ומאפשר לה להפוך למה שהיא, גם פורח ומסגשג. הייתה לי אכזבה מאוד מאוד גדולה מיום הזיכרון. מה שאני זוכרת ממנו זה שהופכים אותו למפגן פוליטי באיזשהו צורה. שר הביטחון כותב לי איזה איגרת מטומטמת שאני צריכה לשמוח שהבן שלי מצטרף לחללי צה"ל בתור גיבור. הבן שלי לא היה גיבור, הוא היה איש מילואים שעשה את מחויבותו. ורוב הנופלים, אני רוצה להגיד לך, הם לא גיבורים. גם פרופסור יגיל לוי מתאר בספרו היררכיית המוות תיאוריה חתרנית ומרתקת על שינויים שחלו בתיעדוף מחיר הדמים שהחברה הישראלית מוכנה לשלם בעימותים צבאיים. שלום לכם וערב טוב. אנחנו פותחים עם חקירת התאונה הטרגית בדרום. מסוק קוברה של חיל האוויר התרסק בלילה סמוך לקיבוץ רבדים. שני טייסיו נהרגו. הם נהרגו בגלל כשל טכני. הרוטור האחורי נשבע והתנתק. כשקורה לך אסון כזה, אתה בעצם, כל העולם נסבע בשחור. בלב פנימה, כשאני לבד, אף אחד לא רואה אותי. זה כבר עצב, זה כבר מחלה כרונית. הלב כבר שבור לנצח. חלק מהשינוי שחל בתרבות השכול הוא הופעתם של טקסי זיכרון אלטרנטיביים, שמפרקים את הקשר הגורדי בין השכול ללאומיות. אני הרבה שנים, המון המון שנים, לא הלכתי לטקסי יום זיכרון קונבנציונליים, ממלכתיים, כי הם מאוד הכעיסו אותי ולא מצאתי אותה, את עצמי שם. גרמו לי זרות וניכור. ולפני 5 שנים הגעתי לטקס של לוחמים לשלום, ופתאום משהו נפתח, הרגשתי בית, הרגשתי שיש מקום, שיש בו ערכים שאני מאמין בהם, כי זה טקס שבאמת מנסה לא רק להתרכז במתים, אלא גם להסתכל קדימה ולדבר על מה הטוב לחיים. קיומו של טקס יום הזיכרון המשותף
עוררת מחאת ארגוני הימין הקיצוני ששלחו את עתודת המפגינים שלהם למשמרת מחאה קולנית מחוץ לאולם. איך אתם לא מתביישים לבזות את הימין? הם נורא מצחיקים אותי, כי האולם פה מלא מלא אנשים שאיבדו את יקיריהם, אז מי מבזה את זכר הנופלים? אלה שאהבו אותם וגידלו אותם וגדלו איתם שבישבים בפנים, או הם ש... אני לא בטוחה אם יש להם מישהו שנפל, אני מקווה בשבילם שלא. האנשים האלו הם שמביאים את המלחמה, הם שכן רוצים את המלחמה ובכלל לא מכבדים את המשפחות השכולות. אני אסיר לשעבר, גם לי עליי אמרו טרוריסטי. בבית מסבט הייתי בגיל 14. ובצד הפלסטיני מסתכלים על זה כגיבורים. בדיוק כמו בצד הישראלי שיש להם את הגיבורים של ארגונים שהיו בתקופת הבריטים. הקמתן של עמותות פרטיות לתמיכה במשפחות השכולות מלמדת על הפער העצום בין הקתרזיס הלאומי לבין שגרת האבל היומיומית שהמשפחות חוות. אם לפני 50 שנה אני, התפיסת השכול הייתה לאימא או אלמנה שנפל לה קרוב, היא הולכת עם בגדים שחורים מכף רגל עד ראש, הולכת חפויית ראש ואין לה חיים, נגמרו לה חיים מהרגע שהבן שלה נפל. העמותה שלנו מחוללת שינוי בכל תפיסת השכול. הרע מכל קרה, אבל תצאי מהבית. את ראויה לצאת מהבית, את ראויה לחיות. אם אני אלך למקום שאין שם אנשים עם השכול, אז אני גם מסתכלים עליי כל הזמן. אני רואה איך אנשים עוקבים אחרי כל דבר. זה פשוט לא נוח. מערב פסח, לקראת פסח, יש ירידה דאון כזה שנכנס למשפחה, שהשיא שלו הוא ביום העצמאות. במדינה הזאת הם חושבים שביום הזיכרון הם עשו לנו משהו גדול. לא, הם לא עשו, הם עוד לא ביקשו, אני עוד לא שמעתי את המילה סליחה מאף אחד. אני רק שמעתי איזה גיבורים. איזה גיבורים? מה אתם עושים זילות במילה גיבורים? תהליכי השינוי בשיח המשפחות השכולות מלמדים דווקא על התבגרותה של החברה הישראלית. התקסים, המשפטים מלאי הפתוס, מתחי הכבוד, כולם חדלו מזמן למלא את החלל העצום שנפער בחייהן. ובכלל, כדאי היה שכחברה ניתן מקום לשיח האישי הממושטר תדיר על ידי ההיבריס הלאומי.